שלום חברים, כן אתה משקל והיום אנחנו בעצם והיום אנחנו נשחק בול סטארס. אוקיי, עבר קצת זמן מאז שהעליתי סרטונים ופשוט אין לי זמן פנוי כי אני צריך ללמוד הרבה אוקיי, סיפור ארוך. כרגע יש לי מלא דמויות, אני אבחר את גס ונתחיל. אוקיי, אני אעשה כבר אחרי הזו כי יש לי קווסט, אז קדימה, בואו נעשה את זה. אוקיי, בואו נעלה, או, נראה מישהו, תתפוס את זה אליו, נלך להרוג אותו. אוי לא, פאק, זה 2. אני מת. אוקיי, תחילת סיבוב הכי טובה. וכן, יש את העונה חדשה, למי שלא יודע. ואני יכול להשיג את קיט. אוקיי, אני יכול דמות אחרת, דמות שהיא טובה. דג. יאללה. אוקיי, אז בקרוב אני אעשה סרטון על משהו של מיינקראפט, אז תתכוננו. וכן, אני קצת סתום לאחרונה. או לא, אתה לא! פויה! אני בורח בית. לא! לא! דיינמייט, לא! לך מפה. אני בורח. היי ניטה. אוקיי, אני מת. השתמשתי בקליקייה בשביל ש... אוקיי. לא חזרתי לחיים. אבל אני אחזור עוד מעט. אני אחזור טוב, לא חשוב. וסיימתי. עכשיו נהרוג פה את ניטה תמותי. הרגתי את ניטה. אוי לא. יש. אוקיי, אני מת. רוץ. אוקיי. לא הכי טוב, אבל זה בסדר. טוב, אני אעצור את הסרטון ואחזור לכם באמצע המשחק. היי חברים, חזרנו. אני באמצע המשחק ואני עומד למות. ואני מת. טוב, אני אעשה משחק חדש. פאק, יש כאן את קיט. אוקיי, צריך כמה שיותר לברוח בקיט. אז דבר ראשון, תמיד לחפש תיבות כוח. אוי לא, רוץ, אני תלך לשם. לא, תמותי רוזה. רוץ כמו הרוח. טוב שלך. אני לא יודע איך קוראים לדמות, אז טוב, אבל טוב שלך. או לא, אני ממש לא מת. אוקיי, אני אשאר את זה. כן, אני רואה אותנו בצד השני.
טוב. אוי לא. תגיד לי, תהרוג אותו, תהרוג. טוב שלך. אוקיי, רוץ. אוקיי, אני על רוזה. יש חברים, ניצחנו, שואלים, ניצחנו. קבוצה שלך מספר 1. טוב, זה סרטון, אני מקווה שנהנתם. אל תשכחו לעשות לייק וסאב ויאללה ביי.